Laissez-nous vous faire découvrir Hatzalah, une équipe composée uniquement de secouristes religieux. Bénévoles et volontaires. Leur courage et leur dévouement s'est particulièrement illustré ici, à Bnei Brak, pendant la crise sanitaire du Covid-19. Notamment par une aide humanitaire, des dizaines, voire des centaines de colis de nourriture distribués aux personnes en confinement. הם לא יכלו לצאת מהבית ללכת קניות ולקנות אוכל. אנחנו דאגנו לזה. ההובלה הביתה, דאגנו שזה כמו שצריך שיגיע, שיהיה אוכל טוב, הכל דאגנו מקו רגל עד ראש. Plus de 180 tests par jour de Corona, effectués grâce à des ambulances qui se déplaçaient à domicile pour des milliers de Bnei Brakim qui n'ont pas de voiture. מעבר לזה, אנשים מבוגרים, קשישים, לא יוצאים מהבית בגלל שמפחדים שידבקו בקורונה. אז מה עושים? הם צריכים תרופות, תרופות ללב, תרופות ללחץ דם, תרופות לכולסטרול. איך הם מגיעים לקופת חולים? אנחנו דאגנו שיהיה רשום בקופת חולים שהם צריכים לקבל תרופה, ואז הלכנו לבית מרקחת של קופת חולים, והוצאנו את התרופה והבאנו להם הביתה. זה היה עוד שירות. אז הארגון פה הוא די מבוסס בעיר בני ברק המון שנים. ארגון ראשון, ארגון בשיתוף פעולה עם מד"א זה כוח, ולכן הפעילות שלנו נפלה עלינו יותר, כי כשבאים ארגונים מבחוץ, כשהצבא בא לפה ולתת מענה לתושבי בני ברק, אז עם כל זה שהוא יודע לתת את המענה, אבל צריך את הרגישות, צריך להכיר את התושבים, את הצרכים הדתיים שלהם. ארגון הצלה במשך חודשים הפעיל 3 משמרות, זאת אומרת מסביב לשעון בכל משמרת 3 אמבולנסים שמגן דוד הפעיל לפינוי של נבדקים למקומות מרכזי הבידוק. Allez, c'est parti, on part en intervention. אמבולנס הצלה 301 536 בדרך. C'est parti, c'est impressionnant, on est en pleine intervention en direct. On est parti de Bnei Brak et on s'en va pour une intervention à Tel Aviv à 6 minutes d'ici. אנחנו מגיעים עכשיו, אנחנו יוצאים למשהו שנקרא כאבים בחזה, משהו שיכול להיות התקף לב. אז אנחנו מגיעים, דבר ראשון, אנחנו בודקים את הבן אדם, לראות אם באמת הוא עובר אירוע לבבי. On assiste ici à une véritable symbiose entre les différentes équipes de secours d'Israël, Hatzalah ici et Magen David Adom ici. כמו שראיתם, הגענו עם האמבולנס, אנחנו הגענו ראשונים לתת מענה לגברת עם כאבים בחזה, כי האמבולנס טיפה יצא מרחוק. קודם כל, אנחנו אף פעם לא נכנסים לכתובת בלי לשאול אם יש חום, אם מישהו נמצא בבידוד, אם היו ליד חולה מאומת, אם היו חלילה, אם עשו בדיקת קורונה. כל מתנדב שהוא מגיע, היה לו מסכה, כובע, משהו מכוסה לגמרי, מהראש עד הרגליים, חס וחלילה, שהוא לא ידבק ושהוא לא ייקח את הנגיף הביתה אחרי זה. כמובן, גם עכשיו, בכתובת כזאת שאין קורונה או משהו כזה, אנחנו מורידים את הכפפות, מחטאים את הידיים, גם אתם בעזרת שם תחטאו את הידיים. כל כתובת אנחנו פשוט מנקים ומחטאים את כל מה שנגענו, אם נגענו לחץ דם, מחטאים הכל, בשביל שחלילה וחס לא נדביק מטופל הבא. אנחנו דאגנו לכל הדברים, גם האמבולנסים, מתנדבים שלנו לקחו אמבולנסים מבודדים, ועד עכשיו, היום בבוקר, טיפלנו בבן אדם, כשאתה מדבר איתי, שבסוף התברר שהוא חולה קורונה. אם המתנדבים לא היו ממוגנים, המתנדבים עכשיו היו צריכים להיכנס לבידוד. עלינו אליו לשאול את השאלה לרבי חיים קניבסקי, מה קורה עם המתנדבים? האם לעלות לבתים שיש אולי חשש של קורונה? הוא ערער, הוא חשב, והוא פסק לנו לא חשינן. לא חשינן זאת אומרת לא צריך לחשוש. ואני יכול להגיד לכם היום, כשאנחנו עומדים אחרי, ברוך השם, שאף אחד מהמתנדבים, ומדובר פה על מאות מתנדבים, לא נדבק בקורונה. מגענו כמו שצריך, עם מיגון, אבל נכנסנו לכל בית ובית. לא היה חולה אחד שהפקרנו בשטח. אני והנהג בנצי מתפללים כל בוקר במניין בבית כנסת קבוע. יום אחד ב7:10 בבוקר קיבלנו אירוע בקשר ברמת גן, באיזה רחוב, יש שם דום לב. יצאנו לשם ביחד, ותוך כדי פתחתי טלפון והשרדתי אותו, כי אם תראו איתי ביחד, בנצי נוהג עם תפילין, הגענו לבן אדם, עשינו החייאה, והחייאה מוצלחת, היום הבן אדם חי. אתם נמצאים בבני ברק, אז סוף סוף אתם מטפלים רק בחרדים? לא, לא, מה פתאום, אנחנו גרים בבני ברק, יש לנו גם כמה כוננים ברמת גן בודדים, אבל אנחנו נותנים מענה לכל המגזרים, לכל העדות, מכל הסוגים. אנחנו יוצאים לרמת גן, לגבעתיים, לתל אביב, אנחנו מגיעים לחילונים ולערבים, מכל הסוגים אנחנו מטפלים ואנחנו מקדשים שם שמיים, כמו שאתם רואים, אנחנו מגיעים עם הפאות ועם הזקן ואנחנו אומרים שאנחנו מתנדבים וזה מקרב. זאת אומרת, כל מי שצריך את העזרה מקבל אותה. בסביבות 38 שנה הרב אוזנר הקים את הארגון עם כמה מתנדבים חרדים של מד"א. אנחנו בעצם פועלים תחת מד"א, רק עם נושא דתי ונושא חרדי, בנושאים שלנו, כמו שמירת שבת, הלכות שבת, משמרות על אמבולנסים, רק גברים,
ודברים כאלה שאנחנו עושים באישור הרבנים. יש הרבנים של בני ברק שמאשרים את כל הפעילות הזאת מול מד"א, ואנחנו פועלים בשיתוף פעולה. עיר בני ברק הייתה סגורה לחלוטין, לא הייתה שום יציאה שלא הייתה סגורה עם מחסום משטרתי. התושבים נורא היה קשה להם, אבל הם התאזרו בסבלנות, לא התלוננו. אנחנו כצוותים, כצוותי חירום, יש לציין שהמחסומים של המשטרה לא הביאו לנו שום בעיה. יש לנו גוי של שבת במיוחד, שהתפקיד שלו הוא שלכל האירועים בשבת אנחנו אמנם יוצאים מהר לבד, אבל הגוי בא והוא מחזיר את המתנדב הביתה עם הרכב. הגוי הזה גם בתקופת הקורונה נסע הרבה נסיעות, להודיע לאנשים, לבקר אנשים, לשאול בשלום אנשים, כל מיני שאלות הלכתיות שהיו להם בשבת ובחג לגבי הקורונה. אז כמובן כל שאלה הלכתית בשבת, שאלנו את הרב, והגוי שלנו היה, הגוי של שבת, מאוד לעזר. Au début du mois de mai 2020, le Rav Avraham Rubinstein, maire de la ville de Bnei Brak, a tenu à remercier publiquement l'équipe d'Hatsala pour son dévouement au service de sa ville. Une cérémonie forte en émotions. ראש העיר, הוא ראה את הפעילות שלנו, מאות מתנדבים, במשך 24 שעות. Un homme qui a compris le rôle décisif de la brigade d'Hatsala, c'est sans doute le Rav Yaakov Litzman. בזכותו אנחנו נמצאים היום כארגון ארצי, אנחנו נמצאים בצפון, בהרבה מקומות בצפון, שלא יש שם בכלל אף מתנדב, אף כונן של הצלה. ואנחנו שמה, זה בזכות הרב ליצמן. אז ברוך השם, יש לנו הרבה הצלת חיים, וזה המתנדבים. כולנו כאן מתנדבים. מי שאתה מסתכל כאן במשרד, אתה רואה כאן עכשיו מי שנמצאי כאן, הרבה מתנדבים, הם כולם מתנדבים. אין כאן מישהו שעושה שכר בארגון. ומה השכר שלנו? חוץ מזה שיש לנו עולם הבא, מה יש לנו בעולם הזה? שאנחנו חוזרים הביתה עם תחושה טובה, שהצלנו עוד חיי אדם. אנחנו רואים עכשיו ברחוב, אני לפני שבוע בא אליי בחורצ'יק, בגיל 21, הוא נותן לי הזמנה. עשיתי עליו אחיה לפני 18 שנה, הוא נותן לי הזמנה שהוא מתחתן. מי היה מאמין שיגיע לחתונה? ואנחנו כאלו דברים רואים, זה נותן לנו סיפוק. זה העולם הזה שיש לנו. וברוך השם, זכינו עד היום, הצלנו מעל 1.5 מיליון אנשים, אנחנו נמשיך לעזור ומה שצריך למען חיי אדם. Vous l'aurez compris, la seule chose qui motive ces secouristes religieux de tous âges et de tous horizons, c'est de réaliser la volonté divine en faisant preuve d'une abnégation totale pour sauver la vie des autres au péril de leur propre vie.